הנה אתם לומדים, ואו-טו-טו תהיו בעלי מקצוע, ומקווה ומאחל לכם שתצליחו, ואז לילדיכם יהיה יותר קל. קחו את העולים החדשים בשנות ה-50 שבאו לארץ, אז מה הם עשו? חרדים, דתיים, חילוניים, איך הם לא קיבלו עזרה מאף אחד, וכל אחד היה צריך לדאוג לעצמו גם להשכלה וגם לעבודה. אז אנחנו מדינה צעירה עדיין, ולכן היום כבר אולי מתחילים להרגיש את זה שהורים עוזרים לילדים. עוזרים להם גם בלימודים, עוזרים להם גם להסתדר גם אחרי הלימודים אפילו, ויש איזשהו טרנד, כמו שאומרים, שילדים היום בשנות ה-30-40 חוזרים לגור בבית ההורים. נכון? הנה דוגמה אחת יושבת כאן. כן, חוזרים לגור, אז ההורים גידלו את הילדים, האפרוחים עזבו את הקן, אבל בשלב מסוים הם חוזרים, מפני שנוח להתקדם בעבודה, להביא ילדים, תוך כדי כך שחוזרים לבית המגורים של ההורים, ולא צריכים לשלם דמי שכירות, חוסכים את ה-4,000-5,000 שקל על שכירות, חשמל ומים על ההורים גם, ופה ושם אולי גם ארוחה, נכון? כן, מזינים גם את הילדים. אז כשיש 12 ילדים זה קשה יותר, זה נכון. אבל להיות בעל משפחה של 12 ילדים זה גם צריכים הרבה שנים. אז בינתיים יש איזושהי התפתחות טבעית כזו. ובנוסף לכך גם אנחנו כבר דור, אני חושב, שלישי או רביעי במשך ה-65 שנות קיומה של המדינה, ויש גם כבר אולי מתפתח איזשהו מודל של ירושות. זאת אומרת, הורים מורישים לילדיהם, ואולי כשתוחלת החיים עכשיו עולה, זה קצת ירושה קצת מתעכבת. אבל יש כבר את יש את זה כבר, כן? אני מעולם לא הייתה לי סבתא ולא היה לי סבא, שהמשפחות נהרגו בשואה. הוריי אמנם באו שנתיים לפני המלחמה, אבל אני לא זכיתי לסבא וסבתא מעולם. ולנכדות שלי יש 12 סבים וסבתות, רבא אפילו. אז איכשהו באיזשהו מקום הרכוש עובר מדור לדור, ואנחנו אולי, אתם אולי נמצאים עוד בדור המדבר, נקרא לזה כך, מבחינת עזרה של הורים, משפחה, ירושות מאיזה דוד עשיר, כמו שאומרים. ולכן צריך, כל אחד צריך למצוא את האיזון ואת המקום בין עבודה ולימודים, וצריך באמת אולי באמת לחפש איזשהם דרכים של מציאה של עזרה הדדית. אני חושב שיש עזרה הדדית בארץ, זה לא שאין, אבל זה מה שאני יכול לתרום לעניין. Okay.